זיו, גם לאור המצב הלא פשוט שהמדינה נמצאת בו, אני מניח שגם ספורטיבית אתה בתחושות לא פשוטות. ראינו אותך ככה בסיום דבר עם עוזר המאמן ליאור זאדה, מה דיברתם שם? שתף אותנו קצת תחושות. מה שדיברנו, דיברנו, יישאר בינינו. משחק לא טוב שלכם, מקצועית, מה הסיבות לכך? שוב, מאמירות שלך, זכותך להגיד אותם, מה המשחק של 0-0, חלק מאנחנו שלטנו במשחק, חלק הם, לא היו הרבה מצבים, משחק של חפירות, שהיה צריך להיגמר ב-0-0. עשינו את הטעות התורנית שלנו, ואנחנו בתקופה שטעות עולת לנו ביוקר. אני לא חושב שזאת אמירה שלי, אני אגיד לך, בסופו של דבר אם נתחיל את המשחק בצורה אובייקטיבית, זה לא המשחק הגדול של הפועל ירושלים. ולא לראשונה עונה, אני שואל אותך אולי בפרספקטיבה רחבה יותר, מה אתה חושב שחסר לכם ביחס לשנה שעברה לצורך העניין? שנה שעברה הייתה ונגמרה, זה לא אותה קבוצה, לא היה משחק גדול של שתי הקבוצות היום, היה משחק חפירות בלי הרבה מצבים, שהיה צריך להיגמר ב-0-0, ולצערנו הפסדנו אותו. דיברת על הטעות התורנית, ובאופן טבעי טעויות קורות, עוד יקרו, אתה מדבר על זה גם במשחקים קודמים, זה מרגיש שזה קורה לכם קצת יותר מדי, אתה מרגיש על זה? אפשר לעבוד על זה? אנחנו משחקים כדורגל, נשים להניע את הכדור, ולעולם זה יישאר ככה, וקורות טעויות להתהפך. נשאל אותך בחנות, מה חלקך במצב הקבוצה? 100%. לא, נשמח לתשובה עניינית. 100%. אני אחראי על הכל, 100%. בסדר גמור, זיו, תודה. תודה. נדב, אומנם חזרת ל-11, אבל זה בטוח לא מנחם אותך בערב כזה. ספר לנו תחושות קצת. תחושות קשות. אין הרבה מה להגיד. באנו באמונה שלמה שאנחנו יכולים לנצח את המשחק הזה. וכן, כרגע זה פשוט לא הולך, כל הדברים הקטנים לא הולכים לטובתנו. אנחנו לא משחקים מספיק טוב כנראה. וזהו, זה באמת קשה, כי אנחנו כן שם, אנחנו כן רוצים. אבל כרגע פשוט באמת מאוד מבאס. להפועל ירושלים יש את הסגנון שלה, של המשחק המסודר, של הנעת הכדור מאחורה, אבל נורא נורא בולט העניין שקשה לכם לייצר מצבים איכותיים. איפה אתה רואה את הפער הזה? מה חסר לכם? נכון, היום אני לא חושב שיצרנו מצבים מספיק. אני חושב שבאמת זה קשור גם לחוסר ביטחון של השחקנים מהתקופה הזאת. יש לנו גם קצת שחקנים פצועים, אבל כאילו אני לא אוהב תירוצים, אני חושב שבאמת כל אחד צריך להסתכל על עצמו, מה יכול לעשות יותר טוב, ולנסות באמת להביא יותר מהבית. ועוד פעם, מה יש לעשות? להתבחן ולהתעצבן? יש לנו אימון ביום שלישי או רביעי, אנחנו נבוא לשם, אחרי יום חופש, ובאמת שכל אחד יסתכל על עצמו וינסה באמת לראות מה הוא יכול לשפר. אתה אומר להביא דברים מהבית, זה גם כל שחקן כאינדיבידואל, או אולי יש כאן משהו קבוצתי? שאתם לא מספיק מוכנים למשחקים? מוכנים, אנחנו מוכנים מאוד, אנחנו מתכוננים לכל קבוצה, אז בפן הזה אפשר לסמן וי. עוד פעם, קשה לשים את האצבע. מוכנים, אנחנו כן באים מוכנים. אני חושב ש... עוד פעם, זה באמת משהו שביחד, אני חושב שפתאום יבוא הניצחון הראשון, ובאמת דברים יותר יתחברו, אז פתאום יגידו אחרת, וואו, איך אתם כל כך מוכנים, אתה מבין, בסוף הרבה פעמים שופטים על פי תוצאות, למרות שבאמת, היום לא הגענו למצבים כמו שאמרת, תודה, אי אפשר שקר כאילו, אבל משורה תחתונה, כן, זה כל אחד צריך לעשות כאילו, כל אחד צריך להסתכל על עצמו. נדב, תודה. תודה לכם.